נוע פטריוטי, מראים רק את השלילי, אבל יש פה גיבורים. מדהים, ממש ממש ממש. תנו אותו מחיאות כפיים לבמאי שלנו, רועי אורנשטיין. אני רוצה להזמין לבמה, להענקת פרס לבמאי, את סגן יושב ראש אם תרצו שי רוזנגרטן, קבלו אותו. את שיילה ברזינקי, מנהלת הכספים שלנו. שיילה, פרט. מתן ג'רפי, ראש אגף המשימות, ואת נאו בן שבת, ראש הרכז למשימות מיוחדות. רועי, בבקשה. קבלו אותו. איפה אבנר? אתה פה, יש לך אותנו? בבקשה, בואו נתחיל את הפאנל שלנו, אביא לכם את המיקרופונים, בטח. טוב חברים, אנחנו קצרים בזמן, אני גם רואה שכמה חבר'ה כאן ניסו טיפה, מה שנקרא, לנצל את ההזדמנות. אני מראש מתנצל על קוצר הזמן, לא יהיה לנו כנראה זמן לשאלות חיצוניות, ואני מקווה שכולם רואים ושומעים, ואם יהיה בעיות עם הסאונד תגידו. קודם כל שוב פעם כפיים לרועי אורנשטיין. רועי, כולנו התרגשנו מהסרט, והלוואי שהיה לנו עכשיו אפילו שעתיים לבוא ולדבר. אם הקהל פה ירצה להישאר יותר אנחנו נעשה את זה. אבל בכל זאת אנחנו נתחיל כזה בזבנג וגמרנו. בוא תגיד קודם כל איך הגיע הרעיון לפני כמה, 15 שנה? משהו 15 שנה לבוא לעשות סרט על מבצע מוקד. תן שנייה את ה... אני אגיד משהו אחר. לפני 15 שנה, אפילו לפני, הייתי סטודנט ב-2004 באוניברסיטת תל אביב. וכאילו לתת לכם טיפה אווירה של איך זה להיות סטודנט בקולנוע באוניברסיטת תל אביב. אז אני זוכר את היום שתפסו את סדאם חוסיין. אני עד כדי כך חתייה, אבל... והמרצה, שהוא היום הלקטור הגדול יותר בקולנוע הישראלי, והוא כאילו ברצותו יעבור פרויקט וברצותו לא, עמד על הבמה והוא כאילו צועק, והוא כועס, איך משפילים ככה את המנהיג של העם העיראקי, ואני כאילו יושב... או נגיד לצורך... לא הרבה השתנה, אני בטוח, אבל אני זוכר כאילו בתור סטודנט שאני מתחיל לראות סרטונים של כאילו איזה כנופיה של פשיסטים שקוראים להם אם תרצו, כאילו, זה היה דור אחר. זה אנחנו. שכאילו אמרתי לעצמי, וואו, איך אני יום אחד רוצה לעבוד איתם, ובאמת זכיתי כמעט עשור פלוס להיות... כפיים. לא יודע כמה חשבוניות העברתי לשעיה, אבל כאילו עשינו מלא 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 פרויקטים ומלא מלא זה, וזה פשוט כבוד גדול להיות כאן מהבחינה הזאת, והגשמת חלום מבחינתי כאילו. כבוד הוא לנו. אז בואו, אני חוזר עוד פעם. מגיע, כן. אני רוצה אבל לחזור באמת שוב לשאלה, עוד פעם. לגבי הסרט, איך עלה הרעיון? לגבי מבצע מוקד. אני אומר את זה, איך לא עשו סרט על מבצע מוקד? איך כאילו... תתארו לכם, לצורך העניין הקרבות עכשיו של שמחת תורה, שיקח 70 שנה עד שמישהו יעשה מזה סרט. וזה לא יתואר. ולעומת זאת הדבר הזה, שזה מבצע מטורף. כלום, לא נגעו בזה. אם היינו בארצות הברית, היינו כבר ברימייק, היינו כבר בריבוט, היינו כבר באיזה פריקוול, אולי סיקוול, לא יודע. הם היו סוחטים. עד שכאילו לא היה נשאר מזה כלום. ורק אצלנו, כמובן, 70 שנה, עד שלוקח עד שמישהו כאילו מעיז. אז זה כבוד להביא את זה למסך הגדול. אתה נתקלת בהרבה מאוד קשיים. לקח לך 15 שנה להוציא את הסרט, בדרך כמה קרנות שלא רצו לממן את הסרט, בגלל אני אגיד, אתה מקסימום תדייק, לא הביאו את הזווית של החיילים המצרים, אין פה מספיק מסרים אנטי-מלחמתיים, עוד כל מיני תירוצים כאלה ואחרים. תן לי שנייה את ההיילייטס ואת התחושות שלך תוך כדי. שחור על גבי לבן, מה שאמרת. לא מנציח את מיתוס הטייס, אני עד היום לא יודע מה זה אומר. ולא מראה את אימת המוות של המלחמה ואת הסבעה שזה מביא לשני הצדדים. אנחנו מדברים על 67, כן? לא נתפס. אבל כן, הייתה התנגדות מאוד קשה, והם
זה בלשון המעטה, ולקח הרבה זמן לשכנע אותם, ולכפות עליהם בסופו של דבר בכזו דרך או אחרת. יום אחד נספר, אבל כן, זה היה מה שנראה מובן מאליו לכל מישהו שפוי וחושב שכאילו ראוי לעשות מכזה דבר סרט, והסרט הכי גדול שאפשר עם התקציב הכי גדול. לא היה. ועובדה, אני חושב שזה הסרט 6 ימים כמעט היחיד שיש. הם אוהבים את כיפור, נורא. הם מאוד אוהבים את כיפור. מעניין. ואנחנו נגיע לכיפור בקרב אוויר 2, ואנחנו... זה כבר השאלה האחרונה, אנחנו עוד נחזור לזה, אבל אני הבנתי שאתם אפילו, לא יודע אם אני טועה פה, קניתם מטוס או משהו בסגנון בשביל להפיק את הסרט הזה, כאילו שיבינו שנייה את הקשיים, מה הייתם צריכים לעבור. בגדול אני חופר למתן ולאלון על הדבר הזה כאילו on and off, בזמן שאני עושה כאילו חלטורות אצלם במשך... אתם יודעים תכלס, אני חושב על זה, אם תרצו מימנו אותי, כאילו, החזיקו אותי בזמן שעשיתי את הדבר הזה. לגמרי. כן, קנינו מטוס, כל אחד יכול. לא, כל אחד יכול, אם יש לך סיבה ממש טובה, כל אחד יכול. במכולת הקרובה לביתך, תלך... במוזיאון חיל האוויר, הם זרוקים שם מאחורה. הם רצו 700,000 שקל, והורדתי אותם ל50. אבל לא, זה גם היה... מי שרוצה לקנות בית או משהו, לקנות רכב... לא, כאילו 700,000 שקל, קודם כל כן, 700,000 שקל על משהו שכאילו אם כל בדואי היה מוצא דרך לבוא, לחבר ולגרור, הם לא היו שמים לב שזה בכלל נעלם. ואני בטוח שהיה ניסיונות. לא, זה היה מאוד מאוד מורכב, כי היה צריך לפרק את הכנפיים ולחתוך את הקוקפיט ולהביא אותו על גימבל, והגימבל היה צריך עם תנועתיות בשביל לצלם את הפנים וגם את החוץ, סיוט ענק. לצורך העניין, כל מי שמתעסק במטוסים האלה, מהדור הזה, הוא בן 80. ולפרק את הכנפיים, ההשקעה היה צריך כאילו מישהו מקצוען מהעידן, ובמקרה עליתי על קבוצה של ותיקי טייסת כך וכך, טכנאי טייסת כך וכך, והוא אשכרה הרשם לי בוואטסאפ, סד"פ פירוק כנפיים כפיר. אחד, מסתבר צריך לפלס ולאזן. ובסוף הצלחנו וחתכנו ונשרפו גבות לזה שחתך, כי היה שם איזה שמן, איזה צינורית שמן, היא התפוצצה, ואני אשכרה הייתי שם, התפוצץ כאילו. בקיצור, זה חתיכת סרט. ולא נכנסנו לאסבסט, ולא נכנסנו אין בכלל, אפשר לכתוב, זה היה מבצע מוקד לעשות את הסרט המבצע מוקד, חד משמעית. אין בכלל ספק. אז אמרת קודם, יהיה לנו קרב אוויר 2, ויהיה לנו מלחמת יום כיפור, נגיע למלחמות אחרות. איך באמת, דיברנו על זה קודם, איך באמת גורמים לדבר כזה, עם כל הקשיים, עם כל האתגרים במדינת ישראל בפרט, איך גורמים לזה לקרות שוב? אנחנו רוצים מאוד. אז קודם כל, הסרט הוא בלוקבאסטר, אני שמח לבשר. הסרט הוא שובר קופות. כמובן הכל אני מסייג, כי זה הכל בזמן מלחמה מטורף. בסוף שבוע הפתיחה שלנו, זאת אומרת, אחרי שאתה מחכה 15 שנה, בסוף שבוע של הפתיחה, איראן תוקפת בפעם הראשונה בהיסטוריה את ישראל עם... עוד סרט, עוד... אתם יכולים לתאר לעצמכם שהבתי קולנוע לא היו מלאים. ועדיין זה הגיע למספרים מאוד מאוד גבוהים, אז זה רמה גבוהה, זה עוזר, זה לגמרי עוזר. ופשוט לא לוותר להם, אני לא הולך לוותר להם, ואני מקווה שזה לא ייקח, תראו, כרגע הזמן הממוצע כרגע הוא 15 שנה, בוא נקווה שנוריד את זה למשהו סביר, כמו איזה 10. עלתה פה שנייה, אני אגיד, עלתה איזו שאלה, אמרנו, לא יהיו שאלות מהקהל, בכל זאת שאלו, מי זה הם? מי מערים את הקשיים העיקריים? זה לא, תראו, הצורה שזה יש, זה מאוד טכני, אבל בגדול יש קרנות פרטיות שמחוברות למשרד התרבות, והן מקבלות את הכסף ממשרד התרבות ומחלקות אותם לפי חוקים. כמובן שכמו בישראל, כמו בכל דבר. תראו, עם כל הלכלוך והכל שאנחנו מטנפים פה כרגע על קרנות הקולנוע, הסרט הזה קיבל מימון ענק מקרן רבינוביץ', שבסופו של דבר אחרי קצת מאבקים הם נתנו, ומקרן שומרון. רצה הגורל וקרן שומרון, אני עברתי לשומרון מתל אביב, ושנתיים אחרי זה בלי, זה היה מגניב אם הייתי מתכנן את זה, אבל לא. הקימו את קרן שומרון, שהיא פנויה רק שהיא נותנת כסף רק לאנשים מהשומרון, או עם שת"פ עם אנשים מהשומרון,
וזה היה, אחרי שקרן רבינוביץ' נתנו, זה היה ממש בדקה ה-90 הציל את כל הסיפור. אם לא קרן שומרון לא היה קורה כל הסיפור, ממש ברגע האחרון נכנסו ונתנו את הכסף שהיה צריך. אז קודם כל יש לנו את קרן שומרון, יש לנו את קרן רבינוביץ', יש לנו עכשיו העבירו חוק, הרבה גם מתכתב עם הסרט הזה, או שהולכים לתעדף עכשיו סרטים שהם פונים יותר לקהל, ופחות סרטים שפונים לא יודע, לפסטיבלים, לא יודע, צפרדע הזהב בבייג'ינג וכל הדברים האלה שאתם רואים תמיד, נכון, אתם רואים מעל הפוסטר, פה אין, אבל איפה שיש אם תרצו, אז יש עלים, נכון, יש מלא עלים, וכתוב כאילו זוכה פרס, דוב, לא יודע מה. אז זה, אז לא, הרעיון הוא הקהל, ודבר ראשון אתם, ושום דבר אחר, ופופקורן. וזה צריך להיות הסדר עדיפויות, וזה צריך להיות, מבחינתי זה תמיד היה פנייה, ולא מעניין אותי לא פסלונים ולא שום דבר. ואני חושב שזה במגמה נהדרת, אז מבחינה הזאת, טפו טפו טפו, אני בדרך הולך לעשות סרט על צוללת שמצילה את ישראל, אוקיי? לא ישר חזרה מהשמיים למים, אבל אחרי זה אנחנו נחזור לקרב אוויר 2 וקרב אוויר 3, בעזרת השם. יהיו גם סרטים על היבשה? תן לו, שנייה, אני שירתי בחיל הים, אני רוצה סרט על צוללות, נשמע לי טוב. עובדים גם על סרט על 7 באוקטובר, סרט מגניב ממש, אבל לצערי קולנוע לוקח זמן, זה לוקח הרבה זמן לעשות את זה. טוב, זהו, אז באמת אמרו לי פה שיש פה עוד איזה, שיש זמן באמת בדיוק לשתי שאלות, אז באמת נשמע אותך ועוד שאלה אחת וזהו, כן. כמה עלה הסרט? סרט הוא, אתה מקבל מקרן בדרך כלל 2.5 מיליון, משהו כזה. מקרן שומרון קיבלנו עוד איזה כמעט מיליון, או מיליון פלוס, ומוסיפים לזה גם את מפעל הפיס, מוסיפים לזה גם השקעה פרטית, ואתה מגיע לסכום בערך. זה בערך זה כמובן תקציב, אפילו לא קייטרינג של נגיד סרט כמו, לא יודע מה, אמריקאי ממוצע, כמובן, אבל לנו יש סיפורים, תשמעו, הסיפורים שלנו יש, הם צריכים לדמיין, אצלנו זה יום שלישי כאילו באחר הצהריים, אצלנו זה כאילו every day, ואצל האמריקאים, נגיד תיקחו לדוגמה את המתחרה הגדול, את טופ גן מבריק, שהחליטו לעשות את סרט 2 בדיוק כשאני בא לשגר כאילו את קרב אוויר. מה הסיכוי? 30 שנה אחרי הראשון, כמובן שיש פה מחווה לראשון, אבל כאילו מה הסיכוי שסרט שני יצא? הסרט השני יצא, אני הלכתי לראות אותו, כולם הולכו לראות סרט אקשן, אני הלכתי לראות סרט אימה, לקחתי נייר, עשיתי חור, כאילו ככה, בשביל לא לקבל את כל אבל תיקחו את טופ גן מבריק ויש לכם שם בשיא, הם אומרים, הוא הפיל 3 מיגים, 3 מטוסי אויב, הוא היחיד בחיל האוויר. כאילו לנו יש את גיורא אפשטיין עם 17 הפלות, יש לנו את רן פקר עם איזה 7, יש לנו את ישראל בערב עם 12, זאת אומרת, אצלנו זה כלום, אצלנו זה... הסיפורים של הגיבורים הישראליים הם... זה לא לתאר בכלל, באמת שזה אפשר בכלל... הדמיון הכי כאילו, המוח הכי קודח האמריקאי לא יכול לעלות על הדעת מה שכאילו אצלנו קורה ביום חול. אז מהבחינה הזאת אני רוצה לומר, באמת, כאילו... לא משנה. שאלות. טוב, יש פה מישהו שממש חיכה מאחורה הרבה זמן, אני רואה. לא, אתה, כן. מה אם זה לעשות את זה באמריקה? תרגום, זה מה שאני רציתי. אתה רוצה להשקיע? תרגום בצרפתית. יש לך תמיד טלפונים, קדימה. בשמחה. קודם כל, עכשיו הסרט עובר להפצה בינלאומית, זאת אומרת, הוא הולך להיות בפסטיבלים של יהודיים כאילו וכולי, בכל מיני הפצות מקומיות כאלה, יש פנייה מדרום קוריאה, הקוריאנים מתים עלינו מסתבר, הדרום קוריאנים מתים עלינו, אז כן, לגמרי, מגניב. בשמחה. טוב, יש לנו עוד זמן לשאלה אחת? כן. אחרונה, אז שנייה, משהו אחד אחרון, חברים, אני באמת מתנצל, אין לנו, לצערנו הרב, עוד תזכירים לפי שעה. כמה מהסרט היה אמיתי? הכל.
תעשו פרצוף, חבר'ה, רבותיי, תקשיבו לי טוב. תראו, אתה משחק עם הזמן, אתה משחק עם המקום, אתה מקווץ בשביל להביא את הסיפור הזה בפחות משעה ו40. אבל היה, קודם כל, כל מה שראיתם, כולל הציטוט, הוא אומר לו, יושב עליך מיג, והוא אומר כאילו, חזור על דעתך שנית, והפעם בקור רוח. ציטוט אחד לאחד. הקרב של רן פקר, אחד הדמויות שהסרט מבוסס עליו, מעל גרדקה, שזה ההתקפה בסוף, אחד לאחד, כאילו כמעט. ממש ניהל את הקרב הזה, ועד היום הקרב הזה מלמדים אותו בחילות אוויר ברחבי העולם. 1 נגד 20, גיורא אפשטיין. גיורא אפשטיין מצא את עצמו מול 20 מיגים, אוקיי? לבד, בשדה קרב. אחרי זה התעלל ל10, הוא גמר 7-0. שאלו אותו אחרי זה, כאילו, איך אתה נשאר בקרב עם 20 מיגים, 1 נגד 20? אז הוא אומר, הם יכולים להיות, תראה, כדי להפיל אותך, הוא עושה את זה באנגלית משובשת בתוכנית היסטוריה שהוא אומר את זה, הוא אומר, כדי להפיל אותך, המטוס צריך להיות מאחוריך, אז, לפחות אז. היום הם יורים טיל, מסתכלים אחורה, והטיל הולך לאן שהם אומרים. אבל אז היית צריך להיות פיזית מאחורי מטוס. אז הוא אומר, כדי להיות מאחוריי, יש מקום רק לאחד. אז they can be 100, they can be 1,000, they can be a million, ככה כאילו, only one can kill you. אז גיורא אפשטיין, גבירותיי ורבותיי, כאילו זה מטורף. אז כן, לחלוטין, כולל לשלוח את המפקדים לכיוון אחד וללכת בכיוון אחר, כדי להפיל מיגים, גיורא רום. בקיצור, חד משמעית, אמנם מקובץ, אמנם איחוד של כמה דמויות, אבל אחד לאחד. רועי אורנשטיין, חשוב לי לומר, כן. תחשבו על זה. איזה גיבורים אתם מכירים בתרבות הישראלית? איזה גיבורים ראיתם? רועי קליין. לא, אני מדבר לך על תרבות, סרט, קפטן אמריקה, ספיידרמן, לא יודע מה. איזה? ברייבהארט. יוני נתניהו מבצע לנתן, ועזית הכלבה הצנחנית. גבעה 24 עונה. גבעה עונה. איך יכול להיות? תומר כפול מתאגד. כן, תאגד. שהולכים ומה? מטפלים בבדואים בשקט, כאילו, מגניבים להם תרופות. אתם מבינים מה אני אומר? אתם מבינים למה זה כאילו מטורף? למה לוקח כאילו... איך מצפים... תנו לי 20 כאלה, אוקיי? ל-20 שנה הבאות, ואני מגדל לכם דור של תותחים אחד-אחד. לא שיש לנו בעיה של הדור, כמו שאנחנו מגלים כרגע עם מתן ועם אלון ועם כל הצוות שם אבל אתם מבינים למה זה הכרחי? אתם מבינים למה זה... איך יכול להיות? איך יכול להיות שאין גיבורים? איך יכול להיות שהכל ביום הזיכרון רק? והכל מדכא תמיד, ולא חוגגים את זה. אם אין לך גיבורים, אין לך תקווה, אין לך עתיד, אין לך עבר. דעתי הצנועה, ואני מעודד כל אחד ללכת ולעשות את הקרב האוויר שלו, כי אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים, אם לא הכי חשובים, לא פחות מנגיד לרדוף אחרי מרצים גם חשוב. גם חשוב, חד משמעית גם חשוב. רוצה להגיד תודה למתן פלג שלא פה, ולשי, ולג'אנפי. רועי אורנשטיין, אנחנו מודים לך קודם כל על הסרט הזה, וגם על זה שהסכמת כמובן לבוא לדבר איתנו כאן. תודה רבה לך, אני מזמין שוב פעם אחרונה רק את מתן ג'רפי להגיד את זה כמה מילים. טוב, רועי, תודה רבה לך ממש. לפני שנה עשינו גם סרט ביחד על יום בחיי אם תרצו, החבר'ה מהשטח, היה ממש ממש טוב, ואז נפתחה מלחמה, ובעצם זה עלה ברשת, אבל לא מספיק. אבל אולי יהיה עוד אחד בעזרת השם בשנה הקרובה. אז לפני שאתם הולכים, בניהו התותח עם כל החבר'ה של הגרפיקה, יש מאחוריהם, תרצו לא רק את ג'רפי ואת שי, יש הרבה פה את שיילה ואת בניהו ואת בן ואת נתן ודוב, יש פה הרבה חבר'ה ואלמוג, והגרפיקה הכינו לכם פה את הדבר הזה. זה בערך מתחילת המלחמה, שזה רק ב8 חודשים האחרונים, שיש פה, אנחנו ממש עובדים על אונר"א ועל אל-ג'זירה, ממש יש חוויות טובות, ועם תומכי טרור בקמפוס ועם הנטיות ועם הציוד לחיילי צה"ל בוואו. תודה רבה.
וממש אתם יכולים לקחת את זה איתכם. וכדי שבאמת אנחנו נמשיך לעשות את כל הדבר הזה, כי באמת יש אנשים שעובדים קשה בשביל זה, אז אתם יכולים לקחת את זה איתכם ולתרום לנו. יש פה את הברקודים, ואנחנו נשמח מאוד לראות אתכם גם הפעם הבאה פעילות שאם תרצו. שיהיה לכם אחלה ערב שבעולם, אנחנו ממש ממש שמחים שהגעתם. שבת שלום ונסיעה טובה. חודש טוב. אולי תפילת ערבית. תפילת ערבית, תעשה פה בחוץ. חברים, מי שרוצה תפילת ערבית יהיה בחוץ.